מזכר הכהן בן הוא אחראי על בנק ישראל. כל השאלה של דבר, לא יודע הוא היצא מה ירש, לא משהו, תציע. זה הכספות שלך. זה כוח יפה מאוד. עצור את המוסיקה. אוקיי, listen to me. חברים וחברות, ערב טוב לכולם, מוריי, רבותיי, כבוד הרב, המכובדים, האורחים, הרחוקים, הקרובים, כל מי שטרח להגיע לערב של הצדיק. הדמעות שלי הן דמעות של שמחה, אבל שמחה אמיתית, כי על הלב שלי כרגע יש אוצר גדול, אוצר של הצדיק, ואף אחד לא מבין למה אני מזיל דמעה. אז רק בדקה אסביר לכם, ודעו לכם שמבחינתי האיש הכי קטן בעולם, הלילה הזה מבחינתי הוא סגירת מעגל. לפני מספר שנים נפטר סבא שלי, רבי יוסף בן חילוע מקטמון בירושלים. הייתי מחובר אליו, שם גדלתי, שם למדתי. היה לי קשה להתנתק מסבא. הגעתי בבכי מרורים לרב המקובל יצחק כדורי, וביקשתי ממנו היתר בקשה, למרות שמראש ידעתי. הוא אמר לי נו, אני ממשפחת כהנים, ביקשתי להגיע לסבא שלי לקבר, הוא לא נתן לי אישור. שעה וחצי עמדתי אצל הצדיק וביקשתי, והוא אמר לי לא אבני, תעמוד מבחוץ ורק מחוץ